שלום לכולם, היום נלמד איך להוריד את אסאסינס קריד 4. מה שאתם עושים, אתם נכנסים לגוגל ורושמים uTorrent בעברית, באנגלית, מה שבא לכם. אחרי שרשמתם, נכנסים לקישור, יורדים למטה ויהיה לכם פה להורדה. אחרי שהורדתם, אתם לוחצים פה, מחכים כמה דקות. לי זה כבר ירד, אתם תורידו. אוקיי, אתם נכנסים עוד פעם לגוגל ורושמים Power ISO. אחרי שעשיתם, כתבתם Power ISO, יהיה לכם Power ISO Download, לוחצים ויהיה לכם כתוב 32 סיביות, 34 סיביות באנגלית. בשביל לדעת מה אתם צריכים להוריד, אתם נכנסים ללוח הבקרה שלכם, ואיפה שיהיה כתוב סוג מערכת, יהיה כתוב לכם מערכת הפעלה של 32 או 64 סיביות. אם זה 32 סיביות, אתם מורידים את הראשון. אם זה 64 סיביות, אתם מורידים את השני. אחרי שעשיתם את זה, בגלל שאני לא כל כך יודע לשים קישורים, אז נכנסים ליוטיוב, רושמים איך להוריד אסאסינס קריד 4 בעברית. אחרי שרשמתם את זה, אתם נכנסים למדריך להורדת והתקנת אסאסינס קריד IV באיכות 1080. אחרי שזה נכנס, אני אעצור את זה, יורדים למטה, והנה הקישור, המשחק עצמו. נכנסים לזה, כשהגעתם לאתר הזה אתם יורדים למטה, יהיה לכם כתוב פה, אתם לוחצים, אפל את היישום, אתם תלחצו כן, אני אלחץ לא כי יש לי כבר. אוקיי, המשחק יסתיים. מתי שהמשחק מסתיים אתם עושים 2 פעמים המשך ולוחצים על זה. כן. והנה זה. לוחצים. הנה. לי זה כבר זה שם בתיקייה שאני תמיד שם. שימו באיזה תיקייה שבא לכם. תחליפו לאיזה שפה וזה בהורדה. אני לא כל כך עושה את ההורדה כי אני לא צריך. אז אוקיי, נתראה במדריך הבא שלי. ביי.